בעיקרון מצאתי פרויקט ממש יפה של מישהו, מדריך ממש יפה, שהוא הראה איך, איך בעצם יוצרים אש מאוד מציאותית עם בלנדר. לבן אדם קוראים פרנסואה גרסארד או קויהוט, וזה פורסם באישו 16 של בלנדר ארט מגזין, זה blenderart.org. זה מומלץ, מאוד מומלץ לקרוא, זה שם המון דברים מאוד מעניינים. אני משתמש. משתמש, אני עושה הרצאה, בדיוק. סבב. טוב. טיפה קשה. לעבוד עם היד, אבל... סבב. בעיקרון עשיתי מין מצגת קטנה, אבל אני לא חושב שיש לי כבר הרבה זמן. בלנדר בעיקרון זה פלטפורמה ליצירת אנימציה תלת-ממדית, סרטים, תמונות תלת-ממדיות, זה בכלל סטודיו לגרפיקה ממוחשבת, אפשר לעשות בו מלא דברים, כאילו אפשר לעשות עיבוד גרפי לתמונות. אני הולך לראות כמה פיצ'רים, אני הולך לראות גם עבודה עם מודלים תלת-ממדיים, כמו שאתם רואים פה, יש פה את ה... זה בעצם הקמע של בלנדר, קוראים לו סוזן, ובנוסף לזה אני אראה גם שימוש במערכת החלקיקים של בלנדר, בקומפוזיציה, אנימציה. זה מה שאני כל כך אהבתי בעצם במדריך הזה, שהוא מראה הרבה. אוקיי, בעצם יש לנו פה את סוזן. זה בעצם שריג של... שנורא קל להוסיף אותו, הוא חלק מהצורות הפרימיטיביות, זה למשל יש משטח, יש קובייה ויש קוף. אז בעצם זה משהו שאם מישהו מכיר מ-3D Studio Max, יש להם שם את הקומקום הזה, אז בבלנדר יש את הקוף, וזה... זה שריג די מורכב, כאילו הוא די פשוט, אבל מורכב מספיק בשביל לעשות איתו כל מיני מדריכים ובדיקות. בעצם מה שעשו פה זה לקחו את הקוף הזה והשתמשו במערכת החלקיקים, particle system. אוקיי, ומה שקבעו זה שייצאו ממנו 3500 חלקיקים ב-150 פריימים, אפשר לראות סטארט ו-end. הוסיפו פה כל מיני הגדרות, הרי המטרה היא בגדול ליצור אש. אז מה שעושים בעצם זה יוצרים חלקיקים שייצאו מהקוף. עכשיו אנחנו רוצים לשלוט בתנועה של החלקיקים בצורה כזאת שהיא תהיה דומה לאש. אז אש זה דבר מאוד אקראי, אז אנחנו רוצים שהחלקיקים יצאו ממקומות אקראיים בתוך הפהות של השריג. פהה זה... רגע. בעצם זה קודקוד, זה קשת, ופהה... שנייה, נחפש פה יותר קל על סימון, הנה. בעצם פאה זה משטח כזה. הוא יכול להיות או שלושה, בבלנדר יכול להיות או שלושה או ארבעה נקודות שמחוברות. אוקיי. הוסיפו כל מיני הגדרות, למשל זה שכאן, שזה ACCZ. זה בעצם אומר שלחלקיקים יהיה תאוצה של 8, זה יחידות של בלנדר, לכיוון ציר ה-Z. אם אתם תראו פה למטה, רואים את זה בסוף? את המערכת צירים? בעצם רואים את זה כאן גם. יש את ה-X, שזה האדום, יש את ציר ה-Y, שזה הירוק, ו-Z זה הכחול, שזה בעצם אומר למעלה.
זה מאיץ את החלקיקים כלפי מעלה, ואז הם בעצם ינוע כלפי מעלה. בראון יוצר להם סוג של רנדומליות, אז שזה יהיה יותר דומה לאש. עכשיו, אני אשנה פה משהו קטן. בעצם, אחרי שהגדרנו, בעצם, יש עוד משהו קטן, שאם תשימו לב, בואו נראה איפה הוא. טוב, אמור להיות פה כדור קטן איפשהו. נעלם לי. בעיקרון יש עוד אובייקט שהוא כדור צהוב וטיפה שקוף שבעצם יש לו את הגוונים של האש. ואז אם אני אבצע את האנימציה, אנחנו נראה שבגלל שהגדרנו, טוב, זה מה שלא רציתי שיקרה. בעצם מה שהגדרנו זה שהחלקיקים הם ירשו בעצם את התכונות של האובייקט ובעצם מה שיוצא זה האובייקט. סבבה. אז אחרי בעצם שיש לנו את החלקיקים שיוצאים, בואו נעבור שנייה אחת. אנחנו רוצים, זה נשנה שוב ל-50, אני פשוט מקצר את האנימציה כי משום מה זה קורס כאן. אנחנו בעצם רוצים, בשביל שנוכל להשתמש במה שהגדרנו במערכת חלקיקים, אנחנו בעצם אופים אותם, אופים את ההגדרות, ועכשיו הוא, אם אני אלחץ על בייק, אז בעצם הוא... זה אמור לעבוד, אצלי זה עובד, זה פשוט לא הנייד שלי. אני רוצה את זה ככה. אוקיי, ננסה עכשיו לאפות את זה. סבבה. טוב, עכשיו בעצם נעבור לכאן. שנייה, אני רוצה את פריים 30. אוקיי, אתם רואים שזה, יש לזה צורה מסוימת של אש, שזה פחות או יותר מה שרצינו, אבל זה עדיין כדורים, זה לא נראה כמו אש. גם אם אני עכשיו ארנדר את זה, זה לא יראה כמו אש. ומה שאבל גורם לזה להיות בצורה שדומה לאש, לפחות בגדול, זה הדבר הזה שכאן, וקוראים לזה לטיס. ובעצם, אם אני... זה מין סוג של אובייקט שהוא לא מרונדר. אם אני ארנדר את הפרויקט, אני לא אראה אותו. אבל משהו כן, הוא יכול להשפיע על אובייקטים אחרים. למשל, אם אני אגדיל את זה כאן, אפשר לראות איך זה משפיע. וזה כלי נורא נוח ליצור... כאילו, אם יש לי למשל גם שריג שהוא נורא מסובך, ואני רוצה למשל, נגיד של פנים, של ראש, ואני רוצה פשוט שהקודקוד של הראש יהיה יותר קטן, אני יכול לשים אותו בתוך לטיס כזה, ואז... להקטין את הראש, ואז הוא ישפיע על, על הקודקודים שקרובים אליו. אז כמו פה למשל, שיש לי המון המון חלקיקים, ואני רוצה להשפיע רק על אזור מסוים, על האזור שנמצא כאן באמצע, אז אני פשוט משנה את הגודל של... יש פה 4 קודקודים בסך הכל, שאני עובד איתם, ואז זה בעצם משנה את הגודל. עכשיו בעצם אנחנו נעבור לחלק היותר מעניין. אני לא מסביר את כל מה שאני עושה כי אין לי ממש הרבה זמן, אז זה יותר שואו-קייס כזה. בעצם זה מה שיצא. זה לא נראה כמו אש, זה נראה כמו הרבה כדורים צהובים שמעופפים להם. אז בעצם פה מגיע החלק של ה...
קומפוזיציה, שזה החלק העיקרי. סבבה. זה מה שבעצם יצאנו, שימו לב שהרקע שקוף. את זה אני עכשיו כן צריך. זה פיצ'ר יחסית חדש בבלנדר, קוראים לו Node Compositing, ובעצם יש לנו פה כל מיני צמתים, וכל צומת מבצע איזשהו אפקט על התמונה, ובעצם בסוף של האפקט, זה עכשיו אני קצת מגלה לכם את הסוף, רגע. סבבה. אפשר לראות את זה כאן, שזה נראה הרבה יותר דומה לאש. יש לי פה גם אנימציה שרינדרתי בבית, שאפשר לראות ממש את התנועה של האש. אוקיי, אז בעצם יש כאן את הצומת, שזה הרינדור הראשוני. יש לנו כאן מספר ערוצים שיוצאים מהצומת, יש למשל את image, שזה התמונה עצמה. יש עוד ערוץ שהוא alpha, שזה האזור שהוא בעצם שקוף. יש את ה-Z, יש מין איזשהו buffer, שזה Z buffer, זה כמה דברים נמצאים רחוק, כאילו יותר בעומק של התמונה. וספיד זה פיצ'ר שאני אישית חושב שהוא ממש מגניב, זה משהו שדי ייחודי, כאילו יש את הפיצ'רים האלה בתוכנות אחרות, אבל השיטה שבלנדר השיגה את הפיצ'ר הזה, זה לפי מה שאני הבנתי, זה משהו שלא נכתב עליו מעולם, וזה משהו שהם פחות או יותר חשבו עליו. זה בעצם אומר שכל פיקסל בתמונה, הם יבדקו מה היה בתמונה הקודמת ויחשבו את המהירות של הפיקסלים. ואז בעצם הם יודעים איך התנועה זזה. אז למשל, האוטפוט הזה נורא נוח לנו, נוח למי שרוצה ליצור אש, כי אנחנו תכף הולכים למרוח טיפה את התמונה כדי שזה יותר דומה ללהבות, ואנחנו צריכים לדעת מה המהירות של ה... חלקיקים שזזים, אז זה אחד הדברים שאנחנו ממש צריכים. אנחנו ניקח את התמונה לתוך צומת חדשה, שנקרא וקטור בלור, שזה מטשטש לפי המהירות, בדיוק כמו שאני אמרתי מקודם, הוא מקבל כקלט את התמונה, את ה-Z buffer ואת המהירות. הוסיפו פה 76 סמפל, זה אומר כמה פרימים אחורה. הוא בעצם בודק בשביל לקבוע בדיוק את הנתיב הנכון של הטשטוש הזה. ואם אני אוסיף פה viewer, אנחנו בעצם, הנה יפה, אנחנו נראה, לא כל כך רואים את זה. אתם רואים שזה שונה, נכון? לא כל כך רואים את זה. הוא פשוט טשטש יותר את ה... זה כבר לא כדורים. הוא כאילו לקח אותם ומרח אותם טיפה לפי התנועה שלהם. אתה יכול לעשות זום עליהם, אנחנו מעריכים לך. לא, זה הזום הכי... אי אפשר יותר זום בעיקרון. אוקיי. יש פה עוד כל מיני הגדרות שהשתמשו בהן, אני לא רוצה לעבור על הכל כי זה די משעמם. יש פה, בעיקרון זה חשוב בשביל להבין, אבל זה יותר אם מישהו רוצה אחר כך להתעמק, הוא מוזמן, אבל זה לא מה שצריך ממש עכשיו. זה משהו שיחסית חשוב. בעצם, כמו שראיתם מקודם, האש שלנו הייתה נורא נורא דומה. ומה שאופייני לאש זה שבמרכז שלה היא נורא בוהקת. אז בשביל ליצור דבר כזה, הם בעצם חתכו את התמונות עם כל מיני... הם שינו את ה... בעצם זה, ה-color ramp, ואם אני, בעצם אני אראה לכם, זה יהיה הרבה יותר קל להבין. אתם רואים, רק האזורים שהכי בוהקים, רואים אותם בלבן. עכשיו, בזה אנחנו יכולים להשתמש. איך השתמשו בזה בעצם? הם לקחו, אתם רואים זה יוצא פעמיים, שזה גם, זה תכונה ממש נוחה בנודס, כי זה לא לינארי כמו שאפשר לראות, זה כאילו אפשר להשתמש באותו מוצר בכמה פעמים ואז לחבר את זה שוב אחר כך, שזה נורא נוח. בעצם מה שהם לקחו, הם לקחו את ה...
בואו נראה שנייה את ה-Displacement Map. זה, אתם רואים שזה כבר פה מגיע למצב שהוא יותר דומה לאש, אבל מה שיפה זה שאחר כך לקחו את החלקים הבוהקים ביותר, הוסיפו אותם לתמונה המקורית, ואז בעצם אתם רואים את ההבדל, נכון? שהחלקים הבוהקים בעצם הוסיפו אותם על התמונה המקורית, טשטשו אותם ושוב הוסיפו אותם לתמונה המקורית. נראה את זה כאן, שזה נהיה אפילו יותר בוהק. בסופו של דבר אנחנו מקבלים דבר כזה, שזה אש שלדעתי נראית ממש טובה, זה האש הכי טובה שראיתי שהיא בעצם לא אמיתית, שהיא לא עיבוד של אש אמיתית כלשהי. ואני מקווה שהסרטון יעבוד. כן. אפשר לראות, זה האנימציה בסוף, שזה אש די איכותית. אפשר, אם תשימו לב מקרוב, תראו שכאן כן רואים את הקוף, כאילו שהוא עולה באש. ובעיקרון, אם מישהו ראה, יש Ghost Rider, אם אני לא טועה, שככה קוראים לסרט. שיש לו את הגולגולת של הבייס, בעיקרון זה הרעיון, כאילו אפשר לעשות את זה ככה. אתם יכולים למדל גולגולת ולעשות שהיא תעלה באש, וזה משהו שדעתי, אם עשו את זה בסרט שהוא ממש כאילו חדש, ואם אפשר, הנה תראו איך אפשר לעשות את זה, וזה די מהיר, אפשר לעשות את זה משהו כמו חצי שעה. כמה זמן נשאר לי? סבבה. טוב, אז יש זמן למצגת. אחלה. טוב, אז בקרון פחדתי שאני לא אספיק להראות את הכל, זה עבר דווקא די מהר. אז זה היה אמור להיות לפני כן. אוקיי. טוב, אז המצגת היא על גרפיקה פתוחה בעיקרון, או מדריך הפעלה למעבד המזון הביתי. וכן, מה זה גרפיקה פתוחה בעצם? יש המון תוכנות שמספקות תמיכה בגרפיקה פתוחה, למשל בלנדר, שזה חבילת יצירת תוכנות תלת-ממדי. אני רשמתי בכוונה חבילת, כי בלנדר זה פלטפורמה, זה לא תוכנה שאפשר רק למדל, למשל כמו ווינגס 3D שפה למטה. אבל אפשר לעשות איתה הכל. זה, אני הכנתי את הסרטים, עריכת וידאו לא לינארית. זה ככה נקרא. זה שאתם לוקחים כל מיני סרטים וכל מיני רצועות של סרטים שאחד מעל אתם מארגנים אותם אחד מעל השני, ואז אפשר לעשות כל מיני אפקטים ביניהם. אפשר להוסיף גם קול, זה תומך בקול. כמו שכמובן יש תלת ממד, יש קומפוזיציה של תמונות כמו שאני הראיתי, אנימציה, יש המון דברים, ואפילו עורך טקסט. כאילו אפשר לתרגם את זה בפייתון אם אתם רוצים. יש לבלנדר תמיכה בפייתון ואפשר לכתוב הרחבות לבלנדר בפייתון. כאילו אם מישהו, כן. מה שחבר שאני העלית זה ההתחלה של השימוש בבלנדר בקאד. של מה? בקאד. גם נזכיר שאם תשימו לב להיסטוריה של בלנדר, אתם תראו שבשנים האחרונות, במיוחד לאחר פרויקט תפוז ופרויקט אפרסק, אורנג' ופיץ', ועכשיו יש גם, אני די בטוח שזה פרויקט קלמנטינה או מנדרינה, שזה המשחק הפתוח הראשון,
שעשו אותו, עושים אותו בבלנדר, והוא בעיקרון עם הדמויות של ביג בק בני שראיתי שהציגו בחוץ. כל הרעיון בסרטים האלה זה שמפתחים דברים תוך כדי שמייצרים את הסרטים, דברים שצריך בשביל לייצר סרטים, ואז מוסיפים את זה לבלנדר ורואים את זה גם בשחרור של הגרסה הבאה. כמו למשל ראיתם את המערכת חלקים, זה בגרסה הזאת זה מערכת חלקים חדשה לגמרי, שכתבו אותה מחדש לאחר ביג בק בני. ויצא לי להתעסק איתה קצת, וזה פשוט מדהים, אני אראה לכם אחר כך אם יישאר זמן. עוד תוכנות, דגימפ זה משהו מוכר, זה מקבילה מצוינת לפוטושופ. אינקסקייפ זה כמו פריאנד, זה תוכנה לציור וקטורית, היא עשיתה המון דברים והיא ממש איכותית ומרשימה. סודי פודי זה כמו אינקסקייפ, אינקסקייפ בעצם פורק של סודי פודי. קריטה זה, הבנתי שזה תוכנה של קדי, אני לא כל כך מכיר אותה. לאופן אופיס יש גם תוכנת ציור וקטורית, ווינגס 3D, יש אנשים שמאוד אוהבים את השיטה שבעצם יוצרים מודלים עם ווינגס ויוצרים את המודלים בווינגס, אחר כך מביאים אותם לבלנדר. אוקיי, קצת על ההיסטוריה של בלנדר, היא בעצם התחילה כתוכנה פנימית סגורה של חברה בשם נאו ג'או. זה סטודיו אנימציה הולנדי, זה לא חברת תוכנה, זה חברה שהמטרה שלה לייצר אנימציות. אז, ועד עכשיו כאילו רואים שהם יותר המקור בעצם של בלנדר, רואים שזה כאילו פותח במטרה, פותח על ידי מעצבים גרפיים ולא על ידי מתכנתים, אז כאילו הם יודעים מה הם רוצים, אם הרעיון הוא ליצור מוצרים בצורה מהירה, אז רואים שבלנדר זה בדיוק מה שאמור להיות. זה אחרי שבועיים של למידה, מקסימום שבועיים, אפשר לייצר דברים בצורה מאוד מהירה ומאוד יעילה. התוכנה פותחה ועדיין על ידי טון רוזנדל. הם הקימו תת חברה בשם נאן, שהמשיכה לפתח את בלנדר. ב-2002 החברה פשטה רגל. היו מספר גדול של אנשים שמאוד רצו שהתוכנה תמשיך לחיות. היוצרים הסכימו לשחרר את בלנדר תחת GPL, אבל בתנאי אחד, ששלמו להם 100,000 יורו. זה מה שהם החליטו, שלמו לנו 100,000 יורו ואנחנו משחררים את התוכנה תחת GPL. ביולי 2002 החלו לגייס כספים בראשות טון רוזנדל. ספטמבר 2002 אספו מספיק כספים ומאז בלנדר הופץ ברישיון ה-GPL תחת חסותה של קרן בלנדר, עדיין בראשות טון רוזנדל. כן. בעיקרון זה עניין של הרבה שיווק שהתוכנות, שהחברות שמפצות את התוכנות מייצרות. זה לא בדיוק מה שרציתי לדבר עליו, כאילו מבחינה טכנית אני לא רואה הרבה הבדל. אני עבדתי עם 3D Studio Max לפני כמה שנים, אני לא יודע מה המצב של זה היום, אני מודה, אבל כרגע כמישהו שאין לו הרבה זמן, אני מוצא את עצמי כן מייצר גרפיקה וכן מפרסם אותה ומקבל תגובות די יפות, וכל מה שאני עושה זה בתוכנה חופשית. אוקיי, אתה מוזמן. בלנדר היא תוכנה יחסית אסותרית של תקשורת חזותית, של גרפיקה, שזה תחום של תלת ממד, שהוא תחום שהוא משהו כמו 1% מהעבודה היום בגרפיקה. גימפ מתחרה ישירה בפוטושופ, אבל למה אנשים לא עוברים לגימפ במקום לקנות פוטושופ 5,000 שקל או כמה שזה עולה? הסיבה היא מאוד פשוטה, כי האנשים שעובדים עם התוכנה הזו, דבר ראשון רגילים לממשק של פוטושופ, דבר שני, הממשק של גימפ הוא בווינדוס, הוא שונה. הוא נוראי, הוא
אוקיי. הוא שונה נוראי. בסדר. אני נורא אוהב דווקא את הממשק של גימפ. חייבים לעבוד עם ממשקים שנוח להם לעבוד איתם. יש גם עניין של שאלות, שלא כל כך צריכים של כל 32 ביט, זה גם כן צריך להם. זה תפקיד, זה תפקיד, זה תפקיד, זה תפקיד. אוקיי. טוב, אז זה טון רוזנדל, זה התמונה שמופיעה לו בוויקיפדיה, בוויקיפדיה אין תמונה אמיתית שלו, יש את התמונה הזאת. טוב. נפתח את בנר ואני אראה לכם כמה הפיצ'רים החדשים. טוב, כשפותחים את בלנדר רואים את זה, זוועת עולם. למי שלא מכיר, בעצם פה יש לנו קובייה. זה לא ריבוע, זה קובייה. כאן יש לנו מנורה, ופה יש לנו את המצלמה. בעצם, ככה זה מתחיל, למטה יש לנו את הכפתורים שלנו. בכל אפשר לסדר את הממשק איך שרוצים, אני בדרך כלל עושה את זה ככה. לא משנה, אני בדרך כלל שם את זה בצד. אוקיי, אני רוצה לראות את אחד הפיצ'רים שאני ממש אוהב, החדשים בבלנדר. זה המערכת חלקיקים החדשה. אוקיי, מה שאני הולך לעשות עכשיו, רגע, בוא נגדיל את זה טיפה. אתם רואים שהממשק מאוד מהיר, התוכנה מאוד מהירה, היא נפתחת ממש מהר והכל כתוב פה ב-OpenGL, אז זה הכל מאוד מהיר ודינמי. מה שאני רוצה לעשות זה להראות לכם איך אפשר ליצור שיער, וזה עכשיו ממש ממש קל מאשר בעבר שזה היה ממש קשה. ניתן לזה... אתם רואים, עכשיו יש לנו קובייה יחסית צעירה ואני רק אוסיף לה פה משהו קטן, לא זה. בעיקרון, אני ראיתי שאפשר לכתוב בעברית. אני לא הצלחתי, אני לא ניסיתי גם, אבל אני ראיתי לפני שנה נדמה לי, שהראו שאפשר להציג עברית, יש תמיכה בעצם ביוניקוד באופן כללי. אני לא ניסיתי. כן, כן, סבבה. אוקיי, עכשיו זה כדור שעיר. לא, שנייה, זה עדיין לא. נעלה את זה למעלה. עכשיו זה כדור שעיר. אוקיי. עכשיו בעצם אנחנו נעבור ללחץ כאן על Set Editable. ועכשיו יש לנו Particle Mode, שזה מצב חדש בבלנדר, שהוא נורא נוח ל... שיער בעצם. כאן יש לנו דבר נורא נחמד, אני קורא לו מסרק. הוא בעצם נותן לנו לסרק. ובעצם אפשר ליצור כל מיני תסרוקות, וזה ממש ממש קל, כמו שאתם רואים. מה לא להיות? סבבה. זה עכשיו כדור שעיר ומגניב. בעיקרון אפשר לבנות פרצוף של בן אדם, ואם בעבר היינו צריכים, בעצם לפני הגרסה הזאת, היינו צריכים ליצור מין קווים כאלה שמראים פחות או יותר איך השיער אמור להתנהג ולהציב אותם במקומות הנכונים, ואז יצא לנו מין זרם כזה של שיער ככה ועוד זרם של שיער ככה, וזה היה מעשיות. עכשיו זה הרבה יותר קל, כי בעצם כל מה שאני עושה זה מסרק, ויש פה למשל את זה שזה
יותר עושה לי מין סמודינג. אני יכול לשנות את האורך של השיער. וזה... מה? גוונים? כן, אפשר לעשות גוונים, האמת. אפשר לעשות גוונים, זה ממש לא בעיה. אם תראו את בחוץ את את ביג בק בני, אתם תראו שיש שם פרווה, ובאזורים מסוימים יש צבע, ובאזורים מסוימים אין צבע. זה קצת... אפשר לראות את זה בעצם. זה כאילו... אנחנו נלך פה ל-Material Node. אני צריך לרנדר את זה שתראו את הגוונים עצמם, אבל... זה גם קצת מבוגן כאן. אנחנו יכולים להוסיף טקסטורה, נגיד נוסיף עננים, נלך, נעשה לזה מין טוב, צבע שאנשים מסוימים מאוד אוהבים פה. מי שהציע גוונים. וכאן נעשה נגיד צבע יותר כזה. ועכשיו בעצם אתם רואים איך הכדור נראה, ואם אני ארנדר את זה, אני בטוח שיש פה איזה עוד הגדרה שצריך לעשות, אני לא כל כך זוכר אותו כרגע. זה פשוט נורא חדש כל הקטע הזה, ולא יצא לי ממש זה Subsurf Scattering Shader. זה גם פיצ'ר יחסית חדש, הוא נורא... אפשר לעשות אותו, זה בעיקרון לאור מציאותי יותר. מה שאני רוצה לעשות זה את הסטרנד שפשוט, נראה? סבבה. ככה זה בעצם יראה השיער, לא כל כך רואים את זה. טוב, בוא נרנדר, נראה מה יקרה. לא? אני בפנים כאילו. אחלה. לא? שנייה. זה קצת קשה עם ליד האמת. הנה, בגלל זה לא ראינו כלום. נוריד טיפה את המצלמה. שנייה. צריך בעיקרון לאפות את זה אם אני לא טועה, ואני לא חושב שהמחשב הזה יעשה את זה. זה גם פיצ'ר חדש שבעצם אנחנו עובדים על מעט מאוד שיער, כאילו סטרנדס, שזה השיערות, ובעצם יוצרים להם ילדים. עכשיו, זה מאיץ מאוד את הרינדור ומפחית מאוד את הזיכרון. כזה דבר, אני מאמין שעכשיו זה יעבוד. לא. רגע, היה משהו. הפנס כאן. לא, זה לא בעיה של הפנס. אם זה היה בעיה של הפנס, היינו פשוט רואים דמות שחורה כלשהי. אוקיי. פשוט צריך לאפות את זה. אז... צריך לעשות בייק בדיוק. אפשר אולי ככה, לא. זהו? בסדר. טוב, בעיקרון זה אמור להיות מורדר, אני לא בטוח בדיוק איפה ההגדרה הנכונה, אבל כאילו צריך ללחוץ פה על משהו, בשביל שזה יעבוד. אני לא זוכר בדיוק כרגע איפה זה. טוב, אבל אומרים שצריך לרדת. תודה.
תודה לשלומי. כמה הודעות קצרות. דבר ראשון, יש הפסקה עד 12:30, ואז ההרצאות ממשיכות. כמו שאתם רואים, זה עוד 8 דקות. ההרצאה הבאה פה זה של קובי זמיר על HOCR, ובחדר הקטן, אני אעשה פרסומת, זה אני על אופן אופיס, ונדב קבלרצ'יק על קוד פתוח בחינוך. ודרך אגב, מי שחידש חברות במקור, הכרטיסים מוכנים, כמעט כולם, אתם מוזמנים לגשת לקחת.